מתי ההתעמלות הופכת להיות יוגה? היי, כאן ברק פליישר, אני מורה ליוגה ומטפל ביוגה תרפיה. יש כמה דברים שהופכים את ההתעמלות ליוגה. אחד מהם הוא הדרך בה אנחנו נושמים בזמן התרגול. אני אדגים. בתרגיל הזה אני מפעיל את שרירי הכתפיים, מרחיב את בית החזה ומחזק את הגב העליון. וזה מצוין. ביוגה התרגיל ייעשה בתיאום עם הנשימה בדרך מיוחדת. כך. בהכנסת האוויר אני ארים את הידיים למעלה, ובהוצאת האוויר הידיים ירדו. בואו נעשה את זה שוב, אני מזמין אתכם להרגיש את זה, תנסו את זה. מכניסים אוויר, ידיים עולות למעלה, מוציאים אוויר, ידיים יורדות. כאשר נושמים בתיאום עם הנשימה, התנועה תעזור לנשימה להיות מלאה וארוכה יותר. הערכת הנשימה תשפיע על מערכות פיזיולוגיות נוספות, כמו מערכת הנשימה ומערכת העצבים. בנוסף, תשומת הלב לתיאום התנועה והנשימה מגבירה את הריכוז ויש לה השפעה מרגיעה. כך ביוגה אנחנו פועלים בעת ובעונה אחת על מערכות גוף שונות של הגוף והתודעה, ומכאן היעילות של היוגה ככלי לשינוי לטובה בבריאות ולטיפול בבעיות בריאות שונות. תודה על ההקשבה.